עקבי ותעדכני אותנו גם לאורך המשדר הזה. אנחנו מתחילים. שלום לכם, שלום ליפעת גליק, שנמצאת באופקים. יפעת גליק איתנו, מיד נשמע גם את יפעת. כן, אז יפעת אנחנו מתחילות. שלום לכם, תכף נשמע את יפעת, היום ה-41 למלחמה, האש בכל החזיתות נמשכת, היום הותרו לפרסום. שמותיהם של שלושה חללי צה"ל שנפלו בקרבות ברצועת עזה. סרן שלמה בנון, בן 22 ממודיעין, סגן מפקד פלוגה בגדוד 202 של חטיבת הצנחנים. סרן אסף מאסטר, בן 22 מקיבוץ בחן, מפקד מחלקה בגדוד 601 של חטיבה 401. סרן כפיר יצחק פרנקו, בן 22 מירושלים, מפקד מחלקה בגדוד 52, גם הוא מחטיבה 401. יהי זכרם וזכר הנופלים כולם ברוך. במחסום המנהרות, סמוך לירושלים, ישראלי אחד נפצע אנוש, ועוד פצועים ועוד חמישה נפצעו בדרגות פציעה שונות. בצפון, לפני זמן קצר נשמעה אזעקה במושב שטולה שבגבול לבנון. בנוסף, צה"ל תקף עמדות חיזבאללה בלבנון, והארגון ירה כמה טילים נגד טנקים אל עבר ישראל. בדרום, כמה אזעקות נשמעו בעוטף עזה. במהלך היום, ופעילות צה"ל בעזה ממשיכה כל העת, במקביל לדיווחים על עיכובים בעסקת החטופים המסתמנת. אנחנו נהיה בכל המוקדים, עם כל העדכונים, גם כאן באולפן, אבל קודם כל, לרובי אמרשלג כתבנו בצפון. כן, שלום. אז ברגעים אלה שקט, אבל לפני כ-20 דקות נשמעו אזעקות בשטולה ובאבן מנחם. אנחנו לא יודעים על נפגעים שם. ולפני כן היה מטח של טילי נונטט לעבר כמה יישובים או כמה עמדות צה"ל, ברכס רמים ובאזור מטולה שכאן לידינו. לא היו נפגעים, כן נגרם נזק לתשתיות, יש כרגע הפסקת חשמל באחד היישובים, כבישים נסגרים ונפתחים לסירוגין, אבל באופן כללי אין כאן משהו שלא ראינו בימים האחרונים. צה"ל תקף כמה פעמים גם באש ארטילרית את מקורות הירי, גם מחבל שהתקרב לגבול באזור הגליל המערבי. מעבר לכך, כרגע שקט. שימשיך ככה, רובי, נקווה שלא תעדכן אותנו. אני מאחלת כל יום, איכשהו יוצא שאתה נדחף לשידור הזה עם עדכונים על ירי. תשתדל לשמור על השקט. תודה. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה וחוזרים מיד עם כל העדכונים, וכמובן, גם עם העניינים הכלכליים, עם החזית הכלכלית שהולכת ומתרחבת בימים האלה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. הערב אחרי החדשות, זהו זה עם נורית גלרון. נורית. ערב טוב וחג שמח לכל בית בארי. שם היו בתים פזורים איים, שם ילדותי ומאיתי. זה שקט, שלווה, זה טבע. זו לא אותה מדינה, רק שיר. לאן נלך? אנחנו בחרנו פה. כיף פה. עוטף עזה, החיים שלפני. פרויקט מיוחד. עכשיו בכאן בוקס, באתר וביישומון כאן. המשדר המיוחד בחסות חקלאי העוטף, הקמנו בשטראוס קרן שתסייע ותלווה אתכם עד לפריחתו מחדש של העוטף. רשת הדיור המוגן עד 120, קהילה חזקה ותומכת. אנחנו צריכים אתכם עכשיו, זה צו השעה. צריך עובדים שיבואו לקטוף את היבול עכשיו. לא רק בעוטף, אלא בכל הארץ. אם לא נעשה את זה, הכל יבשיל, ירקב ויזרק. מדינת ישראל מעניקה תמיכה לעובדים ישראלים חדשים בענפי החקלאות. כל עובד יוכל לקבל מענק בין 3,000 ל-8,000 שקלים לחודש. מידע והרשמה לעבודה במשקים באתר משרד החקלאות. עזבו הכל, תבואו איתי.
תודה שחזרתם. אנחנו בשידור מיוחד. יפעת, ניתן את כל העדכונים החדשותיים כמובן, אבל גם את הזווית הכלכלית של מה שקורה אצלכם באופקים. כן, שלום ליאל. אז אנחנו מתארחים היום בעיר אופקים שספגה כאן לא מעט אבדות. כרגע אנחנו נמצאים בתוך בית ספר שנקרא בית ספר רגבים, שזהו בית ספר יסודי וחטיבה צעירה, נכון? נכון. ומי שיושבת כאן לצידי, ליאל, היא מנהלת בית הספר, מור אוזן אבירם. שלום מור. שלום יפעת. שלום. שלום. אז אני מבינה שבית הספר שלך חזר לסוג של שגרה חלקי. שגרת חירום. כן. אנחנו... מה זה אומר בעצם? תראי, אנחנו, העיר אופקים עברה משבר מאוד גדול. טלטלה מאוד קשה. שערערה את תחושת הביטחון בקרב התלמידים שלנו, ההורים שלנו, הצוות החינוכי שלנו. גם אני באופן אישי, איבדנו מטובי בנינו ובנותינו. את עצמך איבדת קרובי אני משפחה. אני בעצמי איבדתי קרובי משפחה, כמו כל האזור שנמצא כאן מסביב. וראינו שבית הספר מהווה איזשהו עוגן קהילתי לחוסן. אחרי שהתעשתנו מהשביעי באוקטובר הנורא, ניסינו ליצור בשיתוף מלא של העירייה, של המתנס, של משרד החינוך, של הרשות בעיר, ליצור איזשהם מוקדים שיהוו פעילות הפגתית, להוציא קצת מהבתים. היינו סגורים בתוך הבתים, לא יצאנו, ורצינו קצת להוציא את הילדים מהבתים שלהם. אז את אומרת, עכשיו בעצם הילדים מגיעים אליכם לבית הספר, ואתם הצוות... עד כמה אתם מרגישים את הטראומה נוכחת כאן בבית הספר? תראי, אנחנו התחלנו להוציא עוד כשהיה ממש מלחמה. עירחנו פה חיילים בבית הספר. האזרחים, הקהילה כולה ראתה שיש חוסן, שיש תחושת ביטחון, שיש חיילים, יש לנו מרחבים מוגנים. והילדים, יצרנו הפוגות. והילדים. ראינו שהאוכלוסייה צמאה לצאת מהבית. והילדים. איך הם באים לפה? מה, עם איזה דברים הם מביאים? איזה תוכן, את יודעת, איזה מעמסה רגשית הם מגיעים? הילדים מגיעים עם מעמסה רגשית, עם חרדות, עם רגשות מעורבים. חלקם היו ממש קרובים לתופת, ראו אותה בעצמם, חלקם איבדו. יש לנו ילדים שאיבדו את המשפחות שלהם. ואנחנו ביחד עם טיפולים תרפויטיים, עם תמיכה מלאה של משרד החינוך ושל הרשות בעיר, נותנים מענה, והצוותים שלנו נותנים מענה בעצם עוטף לאותם ילדים. ראינו ילדים שהגיעו עם קושי, אבל יחד עם זאת עם אופטימיות ותקווה מאוד גדולה. אתם מקבלים איזשהו חיזוק תקציבי כדי להחזיק את כל אולי מערך יועצים או יועצות בית הספר שצריך לגדול? כן. אנחנו מקבלים מענה, אנחנו עטופים מאוד. אנחנו קיבלנו מהרשות טיפולים תרפויטיים שנותנים מענה לתלמידים. עשינו מיפוי צרכים ראשונים של מעגלי פגיעות. יצרנו בעצם תוכנית לאותם תלמידים. זה לא רק תלמידים אגב, זה גם צוותים חינוכיים שמראים קושי לחזור לבית הספר. זה גם הורים שעדיין לא שולחים את התלמידים, את הילדים שלהם, שלא מגיעים לבית הספר. אבל אנחנו בעצם עושים מיפוי ובונים תוכנית ונותנים מענה לכל אותם ילדים, ואנחנו רואים שיש ברק בעיניים כדי לחזור. כבר היו אזעקות במהלך הלימודים שלכם? לא, לא היו אזעקות. אנחנו מתרגלים כל יום, אבל עוד לא הייתה אזעקה אמיתית. איך מגיעים אותם בזמן מלחמה? את הילדים המקסימים האלה, שבאמת רכים בשנים וחווים את הנרואה שהעיניים שלך... מבריקות. כן. למה? למה? כי אני מאוד מאמינה בחינוך. אני אוהבת את הילדים, אנחנו מחבקים אותם באמת במילים. מקסימה, את מתרגשת. אנחנו מחבקים אותם במילים, אנחנו מחבקים אותם ברגשות, אנחנו מאפשרים את המקום הזה. וכשאנחנו עושים גם תרגילים, תרגיל של מרחב מוגן, אנחנו נותנים לילדים להביע את עצמם. מה הכי רגש אותך, נגיד, איזה סיפור אחד? סיפור מרגש זה שהחיילים נמצאים פה בבית הספר. ואני רואה את כל הקהילה מתגייסת לעזור להם. החיילים לצד ילדים. אנחנו הנתינה ידדית. אנחנו אוהבים להעניק, ואנחנו מקבלים ביטחון מהם. כשפרצה ממש המלחמה, אז פתחנו את שערי בית הספר, ואפשרנו למילואים ניקים לבוא להיות כאן. הם ישנו כאן, יאכלו כאן. על ביטות שדה. על ביטות שדה, ואנחנו אפשרנו ככה את כל המבנה עבור החיילים.
והקהילה חיבקה אותם. זה היה כל כך מרגש לראות איך אנשים באים מהבתים, מגעצים להם את המדים, מזמינים אותם להתקלח, מבשלים, ימי שישי אנחנו כל הצוות מבשל ומביא כאן לחדר המורים חמגשיות עם פינוקים, ואנחנו שמחים שתחושת הביטחון גם של הקהילה שלנו היא גבוהה, כי החיילים שומרים עלינו, אנחנו שומרים עלינו. זה פשוט מקסים, ומי שומר על המנהלת? את גם, את בעצם איבדת, את מי איבדת? ספגת? כן, יש לנו משפחה שהסיפור, אני מניחה ידוע, אבא ובן, אריה ואליקו, שיצאו לדוג ביום שבת, השחורה, ארורה, ולא חזרו. תחביב של 10 שנים, אבא ובן, יוצאים לדוג. איך את שמעת עליה, על זה? הם שכנים צמודים שלי, אנחנו גם משפחה וגם שכנים קרובים, וכשהיה מתח מאוד גדול של אזעקות, ואנחנו רגילים אחרי מתח לצאת החוצה, אנחנו לא רגילים להינעל מתוך ממד. וכשיצאנו החוצה ראיתי את השכנה שלי ככה מטיילת בכביש, ועצובה מאוד, ושאלנו אותה מה קורה, והיא אמרה שהיא מנסה להתקשר ואין מענה, ושאריה ואליקו יצאו לדוג והם לא חוזרים ולא עונים. חיכינו להם, והשמש שקעה, והלילה עלה, וחיכינו, עד שהגיעה הבשורה המרה. דיברת עם הילדים על זה? עד כמה אתם מדברים על העבודות האלה בנפש? אנחנו מדברים על זה, אבל יחד עם זאת מנסים לשמור עליהם. אנחנו עושים תיווך של מה כן, מה אפשר להגיד ומה אנחנו פחות. מה אפשר להגיד? מה צריך להגיד? הנה, שומעים אותנו בבית, אנשים, אולי ילדים, מה צריך להגיד? שיש לנו צבא וכוחות ביטחון חזקים, שההורים ומי שהיה גיבור, כן. ושאנחנו עם עם עורף חזק מאוד, ואנחנו מייחלים להשבת כל החטופים. מור, תודה רבה. וכל ה... אני בטוחה שאת אשת חינוך נהדרת, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה, ואנחנו נחזיר את השידור אלייך, ליאל, ואתם גם תמשיכו ותגיעו אלינו לאמור. נחזור אליכם באופקים ונשמע על האתגרים שמתמודדים איתם שם בעיר בפן האזרחית. תודה, יפעת. ואנחנו עוברים לדיווח שמגיע ממש בדקות האלה, דברים של מנהל בית החולים שיפה בעזה, שמספר, קרמל דנגור כתבתנו, שכוחותינו לקחו ממתחם בית החולים גופות. נכון, תחת מגבלות מאוד כבדות של הצנזורה, אנחנו כן יכולים לצטט את הדברים שאומר מנהל בית החולים שיפה לאלג'זירה, והוא אומר שכוחות צהל עדיין פועלים במתחם בית החולים, ושבמסגרת הפעילות שלהם, הכוחות לקחו משם גופות, אנחנו לא יודעים כמה גופות, ואנחנו לא יודעים למי שייכות הגופות האלה. מטבע הדברים, הגופות כמובן הועברו לזיהוי אצלנו בצד הישראלי. כן, מה שאנחנו יכולים לספר באופן כללי על הפעילות של צה"ל בבית החולים שיפה, שהחלה בעצם בפעימה הראשונה שלה, בלילה בין שלישי לרביעי, כן. ואתמול הייתה... היום יום בלילה... חמישי, מאוד קשה לעקוב אחר מניין הימים, כולנו והתחיל בלילה בין זמן. שלישי לרביעי, היום כן. חמישי. כן, אז פועלים שם כוחות, כמה יחידות מיוחדות, בין היתר יחידת שלדג, בפיקוד אוגדה 36. הכוחות הלוחמים עוברים קומה-קומה, מחלקה-מחלקה, וצריך לומר, בית החולים שיפה, הוא בית החולים הגדול ביותר בעזה, גדול ביותר ברצועה. הוא מורכב ממספר לא קטן של מבנים, נדמה לי יותר מ10 מבנים, והכוחות עובדים שם בצורה כמה שיותר כירורגית. עד עכשיו, עד עכשיו, לא נפגע אף איש צוות רפואי, אף מטופל בבית החולים, ועוד נשארו בו כמה מאות כאלה ממה שאנחנו מבינים. וההדגשה הזאת חשובה בטח לנוכח הטעות אנוש לכאורה הזאת של ה-BBC אתמול, כשהם מתרגמים לדבריהם בצורה לקויה דיווח של רויטרס, ואומרים שישראל לא רק שהיא עלולה לפגוע, אלא שהיא ממש מתרגטת ומתכוונת לפגוע. מתרגטת, מציבה לעצמה כמטרה. ודוברי ערבית. בדיוק. פשוט דיווח... פשוט דיווח בלתי נתפס. שבבי-בי-סי מאשימים את רויטרס באיזושהי טעות, בתרגום, לא משנה, זה שישראל מציבה לעצמה למטרה לפגוע באנשי צוות רפואי ובאנשים דוברי ערבית בבית החולים שיפה, כמובן דיווח מופרך, שאין לו שום קשר למציאות. אבל מה שקורה האנשים, בעקבות כן. הדיווח הזה, אולי זאת קצת איזושהי מתנה לבי-בי-סי, אבל בצהל כן רואים ערך בלהכניס כתבת של הבי-בי-סי לתוך בית החולים שיפה, אנחנו יכולים אולי לראות גם את התמונות מתוך השידור שהיא עשתה שם, ובעצם
המחשבים האלה שאנחנו רואים שלוחמי צה"ל איתרו בתוך בית החולים, חלק מהמחשבים האלה הכילו מידע ותמונות של החטופים שלנו אחרי השבעה באוקטובר. כן. שזה כמובן אינדיקציה נוספת, אנחנו לא יודעים האם הם ממש הוחזקו שם, אבל זה עוד משהו שמוצאים כוחות צה"ל בתוך בית החולים שיפה. שמשקף את העובדה שבית החולים הזה הוא מטה משמעותי של חמאס, שאנחנו לא סתם מגיעים לבית החולים הזה חלילה כדי לפגוע באזרחים. ולא סתם חמאס פועל שם, ולא סתם יש לו מפקדה מרכזית שם בבית החולים שיפה, ובמיוחד מתחת לבית החולים שיפה. אבל יל כן צריך לומר משהו. אנחנו כבר כמה שבועות מדברים על כך, על בית החולים שיפה, וסוג של עושים איזשהו בילדאפ, גם אנחנו, גם דובר צהל, לקראת כניסה של בית החולים. חמאס לא ישב בשקט לאורך כל השבועות האלה. הם ידעו שאנחנו הולכים להגיע, ולכן כנראה שהמידע, הממצאים שאנחנו אוספים כרגע מבית החולים, הם חלקיים. כן, וגם יכול להיות שישאירו אותם שם במידה מסוימת בכוונה. וקרמל, כמו שאמר, דיווח על כך שמנהל בית החולים שיפה מספר שכוחות צהל שפעלו במקום לקחו משם גופות, את תמשיכי לעדכן. ויערה שפירה, כתבתנו, אתמול דיברנו בלילה על עסקה לשחרור עשרות חטופים שמתגבשת כזו שהיה נראה שהיא ממש ממש לפני הבשלה, דיווחים שאנחנו מדווחים בזהירות, כן, הם עדיין. משמעותיים מאוד למשפחות, אבל היה אולי הבוקר איזשהו רושם כאילו יש הצטננות בעסקה, תעשי לי סדר. עדיין הגורמים המדיניים אומרים שסביר ויכול מאוד להיות שעסקה תתגבש כבר בימים הקרובים, יש האומרים אפילו אולי בסוף השבוע הזה, כשמדובר על עסקה חלקית, לא לשחרור של כלל החטופים, אלא מדובר על 50, אולי קצת יותר, ילדים ונשים מבוגרות שחמאס אולי ישחרר מהשבי, בתמורה לאסירים ביטחוניים שהם נשים או קטינים בבתי הסוהר שלנו, ולכמה ימי הפוגה. זה בגדול הנוסחה של העסקה שמנסים לתווך אליה כרגע, כשהמחשבה בישראל היא שבדיוק הלחץ על זה, על ההגעה לבית החולים שיפה, המשך הכניסה הקרקעית, היא זו שמלחיצה את חמאס, שמקרבת אותו לרצון כן לעשות עסקה כזאת. החשש כמובן, או לפחות אחד החששות, הוא שחמאס לא יעמוד בצד שלו, שאם ניתן באמת ימי הפוגה ארוכים, אז חמאס ינצל אותם, יתחמש מחדש, אולי יכניס כתבים זרים פנימה לראות את ההרס ברצועה, ללחוץ על ישראל להפסיק את האש באופן מוחלט, ובסופו של דבר ישחרר הרבה פחות חטופים מכפי שהבטיח, כי זה לא שאנחנו סומכים על חמאס. ויש ניסיון לייצר בטוחות מכל מיני סוגים, עד כמה שאפשר לעשות כזה דבר עם ארגון טרור רצחני מתואר חמאס. כן, אז עולים כל מיני רעיונות, למשל לעשות את זה באופן מדורג. למשל, שישחררו כמה חטופים ואז יקבלו הפוגה קטנה, ואז ישחררו עוד חטופים ואז יקבלו עוד הפוגה קטנה. זה אחד הרעיונות שעלו. באמת, עמיחי שטיין, כתבנו, מדווח ביומן הבוקר על האפשרויות שמנסים לגבש למנגנון אמון, כשישראל מעבירה מסר לחמאס באמצעות המתווכים האמריקנים והקטרים, ומזהירה מפני משחקים תוך כדי ביצוע העסקה, ואומרת שיהיו לזה השלכות קשות, ושישראל תגיב גם על זה, גם על פגיעה, נקרא לזה האמון, אם אפשר לקרוא לזה כך, במהלך קיומה של עסקה כזאת. שוב, עדיין שום דבר לא סגור, כן, ולכן אנחנו אין מה לעשות, זה מאוד קשה בוודאי למשפחות, אבל כן, כל דיווח כזה מטלטל אותן בוודאי. יערה, את נשארת איתנו ומעדכנת ככל שצריך, ואנחנו עוברים למודיעין, אל מחוץ לביתה של נועה מרציאנו, שנחטפה ושמותה הוכרז במהלך השבוע הזה בעקבות מידע שהגיע לצהל. ואיתנו משם כתבנו דניאל אלעזר, כשאתה מגיע למקום יחד עם צעדת משפחות החטופים שעושים את דרכם לירושלים. נכון. מה שעכשיו עם אופר הצלם שלנו יזיז את המצלמה, אנחנו נתקדם לעבר ההצהרה שהנה ממש תתחיל, הצהרה של הוריה, של נועה, עדי ואבי, שהגיעו לכאן, המשפחות החטופים הגיעו לכאן כדי לחזק ולתמוך. היה חשוב כדי להגיע. כן, קצת הקליטה קצת קשה, יש הרבה אנשים שם בסביבה, באזור, אבל אנחנו מיד נשמע את דניאל, ובעיקר נשמע גם את ההורים של נועה מרציאנו, אנשים שניהלו
מאבק עיקש להשבת הבת שלהם, רק באותו הבוקר שבו נודע באותו לילה עצוב שנועה נרצחה בשבי חמאס, באותו הבוקר פורסם סרטון של אמא של נועה מפצירה להשיב את הבת שלה, מספרת על הבת שלה. צעירה שכולנו כבר למדנו להכיר את הפרצוף שלה, ויחד עם 240 חטופים אחרים התפללנו לשובה הביתה בשלום יחד עם בני משפחתה. וצעדת החטופים, צעדת משפחות החטופים, עוברת כעת ליד ביתה. דניאל, אתה שומע אותנו? כן, אתם שומעים אותנו, כי יש כאן באמת הרבה מאוד אנשים, מה שגם גורם לבעיות קליטה קצת. אבל כן, אנחנו יכולים לראות עכשיו כמו ש... אתה מרגש. אנחנו ככה מתקשים לשמוע, ותכף נתחבר יותר טוב לשידור, אבל על המסך אנחנו רואים את אימא של נועה מרציאנו, האישה שניהלה מאבק להשבת הבת שלה, האישה שנראה לי נגעה ללב של כולנו, של כל מי שראה את הדברים שלה ואת התחינה שלה ואת התפילה שלה לחזרתה של נועה, שהייתה תצפיתנית ונחטפה לרצועה. במקרה של נועה יכולנו גם לראות תמונות מיום החטיפה שבהן היא נראתה כשהיא קשורה או כבולה לתצפיתניות אחרות, והיא נחטפה לרצועה. אנחנו רואים על המסך את אמא של נועה, אישה שבאמת נאבקה להשבת ביתה. דניאל, אתה שומע אותנו? כן, השאלה אם אתם שומעים אותנו בגלל כמות האנשים הגדולה שנמצאת כאן. כן, אנחנו מיד נחזור אל מחוץ לביתה של נועה מרציאנו, זכרה לברכה. לשם הגיעה צעדת משפחות החטופים, הלוואי שגם בקרוב החטופים יוכלו לשוב ולצעוד כאן בשטח ישראל. והוריה של נועה יישאו בקרוב דברים ונביא אותם. אבל עוד קודם, כרמל דנגור, הבוקר פיגוע סמוך לירושלים בכביש המנהרות, כשהחשש הוא כל הזמן מהתלקחות של זירה נוספת. כן, וזה לא עוד פיגוע ליאל. קודם כל, הפיגוע הזה מסתיים בתוצאה קשה. יש לנו שישה פצועים מקרב כוחות הביטחון. אחד מהם, מצבו מוגדר כרגע אנוש. היתר במצב בינוני וקל, לא נשקפת סכנה לחייהם. אבל מה שקורה הבוקר זה שחוליית מחבלים, חוליה של שלושה מחבלים, יוצאת מאזור חברון, הם עצמם תושבי חברון, אנחנו לא יודעים מאיפה בדיוק הם יצאו הבוקר, אבל בסופו של דבר הם תושבי חברון, הם הגיעו מחברון, והם מגיעים למחסום המנהרות שמחבר בין גוש עציון לירושלים, הכיוון שלהם הוא כמובן ירושלים. אנשי כוחות הביטחון שמאיישים את מחסום המנהרות, חושדים ברכב הזה, משהו שם נראה להם מוזר, ומתחילים לבדוק אותו, ואז המחבלים האלה, שלושת המחבלים האלה, פשוט פותחים לעברם בירי, וזה מסתיים כאמור בתוצאה הזו של שישה פצועים מקרב כוחות הביטחון, אחד מהם במצב אנוש. אבל זה לא מסתיים כאן, כי בתוך רכב המחבלים נמצא ליאל אמצעי לחימה רבים. הם הכינו את עצמם לאירוע הרבה יותר רחב. כן. זו המסקנה שמסיקים כוחות גם ביטחון. גם שני רובי M16, שני אקדחים, מחסניות, גרזנים, פטיש. ואני... אולי פיגוע השראה? זה יותר מפיגוע השראה. הם תכננו להגיע לאיזושהי נקודה, אולי בירושלים, הם היו לכיוון ירושלים, אנחנו לא יודעים לאן בדיוק הם תכננו להגיע, הם גם חוסלו בסופו של דבר על ידי כוחות הביטחון, אבל הם תכננו לבצע טבח. והערנות של אנשי כוחות הביטחון שחשדו בהם, שראו משהו מוזר ברכב הזה ובנושאים שבו, היא בעצם מנעה פיגוע שהיה יכול להסתיים בצורה הרבה הרבה יותר קשה. אחד המחבלים, כאמור אנחנו מדברים על חוליה של שלושה מחבלים, שלושתם חוסלו בשטח, אבל אחד מהם הוא בנו של עבדאללה קוואסמה, שהיה ראש ה... אני נאלצת לקטוע אותך, אנחנו רוצים להתחבר לדברים של אמא של נועה מרציאנו. קודם כל אני אגיד תודה
למשפחה החדשה שלי, שהיא המטה, שעשו חישוב מסלול מחדש. אני גם הייתי אמורה להיות חלק מהצעדה. חסכו לי כמה קילומטרים, אבל אנחנו פה היום, והם הגיעו לעיר שלנו מודיעין, שאני חייבת לציין שהיום, בזמן הזה, ברגע הזה, ראש העיר היה אצלי בבית ומסר שהוא בדרך ללוויה נוספת של חייל שנהרג והוא תושב. כשהודיעו לי על נועה ביום שלישי בבוקר, הייתי בטוחה שהיא האחרונה. כן, אנחנו שומעים את דבריה של אימא של נועה מרציאנו, מדברת על הקשר שנוצר קודם כל עם מתי משפחות החטופים. אני קצת מתרגשת, אני פשוט לא רגילה לעוצמות האלה בדרך כלל, אז תסלחו לי שאני אקריא מהדף, כי חשוב לי לא לפספס שום משפט. אנחנו, עדי ואבי, ההורים של נועה, יובל, הדר ואיתי משה מרציאנו. אנחנו רוצים להודות לכל מי שכאן ולכל מי שהגיע לנחם ולתמוך בנו בשעה קשה זו. עכשיו אני אספר קצת על נועה. ניסים ונפלאות עושה השם, וזה קשה לדבר עליה בלשון עבר. אז אני עדיין אגיד שנועה ילדה של אור ואהבה. כן, אימא של נועה מרציאנו נושא דברים, השידור מעט מקוטע בגלל עומס האנשים. של חיוך שלא נגמר, בשתי גומות. נועה, בת מדהימה, היא הסבה לנו אושר וגאווה גדולה. היא ילדה של חיים, של מוזיקה, של ספרים. הטוב שיש באנשים. נועה הייתה אחות גדולה ואהובה, יחד עם יובל. הם גדלו כמו אחיות תאומות, יש ביניהם הפרש של שנה ושבע. טובות טובות. מאפרת אותה, וגם את איתי, בכל שנה לפורים, חסכה לי מאפרת. את איתי לקחה לראות סרטים של דיסני, כי זה מה שהוא אהב. כן, אמא של נועה מרציאנו נושאת דברים מחוץ לביתה. תמיד סבלנית, תמיד... נועה נכדה מדהימה, תמיד סבלנית, תמיד מקשיבה לכל הסיפורים של סבא יעקב ושל הסבתות בלה וז'רמן, ותמיד נתנה להם את ההרגשה שהם הכי חשובים לה בעולם. אז תאהבו את הסבא והסבתא שלכם בשביל נועה. בשבועות האחרונים זכינו לגלות עד כמה ההשפעה של נועה על הסביבה. על הסביבה שלה הייתה טובה ומשמעותית. נועה הייתה מנהיגה חיובית, מנהיגה שקטה וצנועה, שבדרכה הייחודית הצליחה להשפיע ולגעת בכל אחת ואחד בסביבתה. השבוע את אבא של ניר חכים, שהוא יגיע לבקר אותנו. אבא של ניר חכים, הוא סיפר כמה נועה נתנה את הכוח לילד שלו, ילד שהיה מופנם וביישן, שנועה הצליחה לזהות אצלו את היכולת שלו, ובזכותה הוא התפתח לשחקן מוביל. והכל בזכות נועה, שנתנה לו את הביטחון ואת האומץ לצאת מהקליפה ולראות לכולם עד כמה הוא מוכשר. החברה של נועה, מאי, שנמצאת פה איתנו, מאי חכים, סיפרה על המפגש הראשון שלהן, איך אחרי 5 דקות מאי הרגישה בטוחה לשתף את נועה ברגשות שלה, שהיא עצובה. כי מחר יש לה יום הולדת, והיא מרגישה לבד. כן, אלו הדברים שנושאת כעת אימא של נועה מרציאנו, שנחטפה על ידי חמאס, תצפיתנית, שנחטפה מישראל. והשבוע הודיעו בצהל על מותה לבני משפחתה.
היא עדיין חטופה בידי חמאס עליה דברים הנוגעים ללב שנושאת אימא שלה בדקות האלה. ואנחנו ממשיכים במשדר המשולב הזה עם כל העדכונים החדשותיים, אבל גם עם החזית הכלכלית, ואנחנו עוברים לאופקים, עיר שספגה מכה קשה, אבדות בנפש, פגיעה ברכוש, וכמובן גם פגיעה כלכלית יפת. כן, אנחנו ממש כמוך ישבנו וצפינו כאן בהצהרה הזאת של האימא, בדברים שלה, בסיפורים על גומות לחיים של נועה ועל כל הסיפורים הקטנים האלה שמרכיבים את האישיות שלה ובאמת נדרשות ממנה תעצומות נפש כל כך גדולות. ואנחנו ניקח עכשיו נשימה ונפנה גם לך קשה. מאוד. שלך. מאוד. אנחנו נמצאים עם נווה יפרח, תושבת אופקים. כן. אני כבר כמעט 40 שנה תושבת אופקים. ראיתי שמאוד התרגשת, כי גם את אימא. אני אימא לחמישה ילדים ששלושה מהם נמצאים כרגע בצבא. שניים בקבע ואחד גויס. מתי הייתה הפעם האחרונה ששמעת מהם? לא, אני שמעת לעתים קרובות. אני בקשר איתם כמעט יומיומי. עם הגדול קצת קשה, קצת פחות, אבל דרך אשתו אני מקבלת את כל העדכונים, אבל עם השתיים האחרים אני ממש בקשר. הדאגה היא ודאי גדולה. כמו כל אימא, אני מאמינה שגם אימהות שאין להם ילדים בצבא היום מרגישים כמו כולנו, זה לא פשוט לכולם, עברנו טראומה, אני לא מדברת רק על העיר, אנחנו כעם עברנו טראומה מאוד קשה ו... הילדים הם של כולם. אני פונה אלייך משום שלך יש עסק באופקים, איך קוראים לו? המרפסת. שזו מסעדה כזאת, מסעדה? זה בר מסעדה, כן, בר מסעדה שבימים טובים היה מקום מרכזי, מקום לבילוי פה בעיר. כל האוזן שמוז פה של הסביבה כן. הסתובבו אצלכם ובאו לבקר בבר המסעדה כן, שלך. כן. ומה קורה, מה קורה עכשיו? אז... כמו כל העיר, אני מתארת לעצמי, היום העסקים הם ממש בירידה. זה אומר שאני בכלל לא התכוונתי לפתוח את העסק. כי אני טרודה יותר ועסוקה עם זה, אמרתי לא צריך, אנחנו נחכה, גם ככה התושבים לא נמצאים, הרבה יצאו להפוגות, אז אין הרבה תושבים בעיר. והחלטתי שנעשה הפסקה. זאת אומרת, כשהחלה המלחמה, סגרת את העסק. כן, בדיוק, סגרנו את העסק. ואז קיבלנו טלפונים מכל מיני חיילים, מילואימניקים שנמצאים פה באזור ורוצים לבוא ולאכול. ואני אמרתי שבפירוש אני לא רוצה לפתוח. זה לא הזמן, אני רוצה להתעסק. אבל בכל זאת פתחת. ואז, כן, במיוחד בשביל... זה התחיל עם שבעה מילואימניקים שביקשו, ואמרתי, טוב, אנחנו נבוא, נעשה מין בכיף כזה. ופתאום טלפונים, ואמרתי, טוב, יאללה, נעשה את זה ככה, שכולם יבואו ויהנו כל החיילים שרצו. אז הבר מסעדה של נווה הפך להיות בעצם מקום משכנם של המילואימניקים, וששם הם אוכלים בעצם. כן, מילואימניקים בעיקר, כן, וזהו, עשינו פעם ראשונה, פעם שנייה, אמרתי, טוב, נחסל את כל המלאי, מה שלא התקלקל, כי היה הרבה הפסד. זה כמה, זה בכלל, שבוע וחצי לא פתחנו, לא יצאתי להתקרב לשם. פחדנו, אבל ברגע שכבר פתחתי, אמרתי, טוב, בואו נחסל את כל מה שאפשר להציל. עשיתי משלוחים לכל מיני בסיסים שרציתי. עכשיו מה שאת מדברת איתי זה סוג של פרו בונו, אבל בעצם, רגע, אנחנו נחזור עכשיו, רגע, נעשה הפסקה ונחזור לאולפן. אנחנו נשוב לליאל, להצהרה של... כן, נחזור למודיעין, מחוץ לביתה של נועה מרציאנו. הנה אימא. אנחנו לא ניתן. לא ניתן שתפקירו אותנו בפעם השלישית. אז אני מבקשת, את תמיד מה, אני כבר לא מנומסת, אני דורשת ומתעקשת, זה לא רשום, המצאתי עכשיו, שלא תפקירו אותנו בפעם השלישית, ותתחילו להיפגש עם כל המשפחות שנמצאים כאן ונמצאים בבתים, ותיתנו לנו תשובות. תגידו לנו שיש עם מי לדבר. תפסיקו להגיד שאין עם מי לדבר בעזה. תמיד יש עם מי לדבר. אנחנו אומרים כאן ועכשיו, בצורה הכי ברורה, ואתם תסכימו איתי, זו אחריות שלכם. איך ועם מי לדבר כדי להשלים את המשימה. להחזיר את נועה ואת כולם, את כל...
הילדים, את הילדות, את החיילים, את החיילות, את הנשים, את הגברים, את הסקנים ואת הסקנות. אמרתי, חיילים, בוודאי. להחזיר את נועה ואת כולם הביתה עכשיו. אנחנו לא נפסיק להיאבק עד שנועה וכל החטופים וכולם יחזרו הביתה עכשיו. עכשיו. כן, אלה הדברים שנושאת בשעה זו אימה של נועה מרציאנו. דורשת להשיב אותה, דורשת מהדרג המדיני לדבר עם מי שאפשר לדבר. היא אומרת, הכי קל לומר שאין עם מי לדבר, אבל צריך להמשיך לפעול גם להשבת גופתה של נועה, שמותה הוכרז השבוע, גם להשבת יתר החטופים. והנה דברים שנושא אביה של נועה. לא דמיינתי לעצמי שאני יכול להגיע אליהם. אנחנו עכשיו יושבים שבעה, ובכל זאת מצאנו מקום לרדת אליכם ולדרוש מגלנט, גלנט ושאר חברי קבינט המלחמה, קודם כל תבואו לדבר איתנו. אנחנו לא סתם אנשים, הבנים שלנו שמה. אתם עושים אתם לא... כן, אביה של נועה מרציאנו מדבר על היחס שמקבלות משפחות החטופים. אתם רוצים לעשות פעימות? אנחנו יכולים להבין את זה. אבל תהיה פה עסקה אחת. ובעסקה האחת הזאת אתם תבואו לדבר איתנו. נגמר הנחמדות, נגמר הכל. מורידים כפפות והולכים להילחם בכם. אתם מזניחים אותנו. אתם לא באים אלינו. תתביישו לכם. תודה. כן, אלה הדברים שנושאים הוריה של נועה בן צור, מחוץ, נועה מרציאנו, מחוץ לבית המשפחה. נועה, התצפיתנית שנחטפה ומותה הוכרז השבוע על ידי צה"ל בעקבות מידע מודיעיני שהגיע. צעדת משפחות החטופים הגיעה אל מחוץ לבית משפחת מרציאנו, שירדה במהלך תקופת השבעה כדי לשאת דברים ולדרוש את השבתה של נועה, את השבתם של יתר החטופים, ודורשים בעיקר לקבל יחס מכבד ולקבל התחשבות בעמדתם, תקשורת פתוחה עם הדרג המדיני שמנהל את המגעים על עסקת חטופים שעליהם אנחנו מדווחים בימים האלה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה נחזור גם לבעלי העסקים באופקים שנענקים בחזית הכלכלית, גם שר העבודה יואב בן צור יהיה איתנו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. איך אתה מבין שדניאל הגרי נהיה כוכב בלתי מאורה? שכל בן אדם שאתה פוגש פתאום מכיר אותו מפעם. דניאל הגרי? הוא המפקד שלי בקורס בשייטת, אבל אמא, את ניצולת שואה בת 85. כל הבחורות עכשיו בטירוף עליו. סוף סוף יש החפצה של גברים. זה החפצה מתקנת. אני מתגעגעת בעיקר לשקט והשלווה שיש בקיבוץ, לשבת ככה במרפסת, להסתכל על השקיעה, ומקווה שבקרוב נחזור. אני בר מקיבוץ ברוחיל. אני גילי מקיבוץ נירם. ואנחנו כאן. עם ישראל, הביטוח הלאומי הוא מגן הזכויות שלכם, ואנחנו כאן בשבילכם גם כדי להגן על הנפש. אם אתם חשים חרדה או מצוקה נפשית שמקשה עליכם בתפקוד היומיומי, הביטוח הלאומי מממן לכם טיפולים אישיים, זוגיים או משפחתיים, עם מטפלים מומחים ובלי בירוקרטיה. כל מה שצריך לעשות הוא לפנות אל מרכזי החוסן והמרפאות המטפלות ולקבל את הסיוע שאתם זקוקים לו. הביטוח הלאומי מחבק אתכם ועומד לצדכם גם ברגעים האלה. איך אני יכולה להשיג? אני צריך רופא לילדה. איך אני מעריכה? אני מדבר עם פסיכולוג לילדים. יש רופא משפחה בסביבת המלון? בתקופה הזו יש הרבה שאלות בנושא הבריאות. לצד התגייסות כוללת של מערכת הבריאות בבתי החולים, המרפאות וקופות החולים. אצלנו תמצאו את כל התשובות לחירום ולשגרה. במוקד כל הבריאות, כוכבית 5400, תוכלו לקבל הכוונה במגוון נושאים רפואיים. מהפניות לגורמי מקצוע בנושאי תמיכה נפשית למבוגר ולילד, מפגשים מקוונים בנושאי טיפול בגיל הרך ובמצבי משבר, בליווי אחיות טיפת חלב. מענה במקרה של חוסר בתרופות שעבדו בזמן הפינוי, או מרשמים לתרופות שפג תוקפן. נוסף על כך, מוקד כל הבריאות נותן מענה למפונים על שירותים רפואיים במקום מגוריהם הזמני.
כל זאת כדי לשמר מעטפת רפואית רציפה לכל אדם, בכל מקום ובכל זמן. השירות ניתן בשפות עברית וערבית, רוסית ואנגלית. מידע נוסף אפשר למצוא באתר משרד הבריאות. יחד ננצח. תודה שחזרתם, ובדקות הקרובות אנחנו רוצים להתעסק בשוק העבודה שלנו שהתערער לחלוטין מאז שפרצה המלחמה הזאת, עשרות אלפי עובדים שהוצאו לחלט, מאות אלפים שמגויסים למילואים, והנזק הכלכלי והקושי של ישראלים רבים מאוד מורגש בימים האלה. ואיתנו בעניין הזה שר העבודה יואב בן צור, שלום. שלום וברכה. השר בן צור, תכף נתעסק בכל העניינים האלה, אבל עוד קודם, ישבת כאן לצידי, שמעת יחד איתי את הדברים הקשים שאומרים בדקות האלה, הוריה של נועה מרציאנו. אני חייבת לשאול, מה דעתך על האופן שבו נוהגת ממשלת ישראל, מדינת ישראל, במשפחות החטופים? אני קודם כל בראש ובראשונה רוצה לומר שעכשיו אני מגיע משתי ניחומי אבלים, יוסי הרשקוביץ ונתנאל הרוש, ומהלוויה של סרן כפיר פרנקו בהר הרצל, והרושם והמציאות של המשפחות הכל כך ערכיות והכל כך שורשיות. משפחת פרנקו באה, עלתה מצרפת, והבן שלהם התעקש, בן יחיד עם שתי בנות, והתעקש ללכת לקרבי, והתעקש להגיע לקצונה מתוך אידיאולוגיה. הוא היה מורס אגב, היה אמור להתחתן בעוד חודשים ספורים. ולראות תחת הרושם הזה של אבא שאומר שהסיסמה של הבן שלו היה עם ישראל חי, זה משהו שמחזק ונותן את התקווה שאנחנו נמשיך להיות עם אחד מיוחד שנלחם על חירותו, שנלחם על עצמאותו, שנלחם על חייו, שנלחם על כך שנשאר מדינת ישראל וארץ ישראל. ממש ככה, וככה סיפרת על שלושה מהנופלים, על כל אחד מהם שמענו בימים האלה, כל אחד מהם עולם ומלואו, ואנחנו יכולים רק להשתאות ולהודות על הקורבן הגדול שהמשפחות שלהם הקריבו. אבל אנחנו שומעים את משפחות החטופים אומרות, לא מדברים איתנו, לא משתפים אותנו, לא מספרים לנו, היקר לנו ביותר נמצא ברצועה והמדינה לא מתקשרת איתנו. אני רוצה לומר לך שמידיעות שאני מקבל מתוך אנשים שנמצאים בתוך קבינט המלחמה, קבינט המלחמה חלק ניכר מזמנו עוסק בנושא הזה. זה הנושא הכי חשוב, וכל תרחישי המלחמה שהיום עושים, עושים אותם כדי להגיע לאותם חטופים. והם נמצאים כל הזמן בדילמות כאלה ואחרות, הם עושים ככל שיכולתם. ויושבים שם אנשים רציניים שכואב להם לא פחות מכל אחד. כמובן שאנחנו מבינים את המשפחות, אנחנו מחבקים אותם, אנחנו תומכים בהם, אבל הדברים הם דברים מאוד מורכבים. הרצון של כולם לעשות עסקה או לא עסקה, או לשחרר אותם בעת ובעונה אחת. אבל צריך תמיד להביט עיניים אל המציאות. אני מאמין, אני לא אומר את זה מתוך ידיעה, אבל כן. אני מאמין שבסופו של דבר, כשיהיה עסקה מגובשת, וילכו לעסקה כזאת, ידברו עם משפחות החטופים, יסבירו להם את מהות העסקה, הם לא יישארו בצד. אתה אומר צריך להתייחס למציאות, כלומר, שמענו את הדברים של אביה של נועה מרציאנו, אומר צריך לעשות עסקה אחת, שום פעימות, שום דבר מהסוג הזה. אתה אומר, יכול להיות שאילוצי המציאות יחייבו אחרת? ככל שזה תלוי בנו, היינו מוכנים לעסקה אחת, אין שאלה בכלל. אבל כיוון שיש לנו עסק עם אנשים לא בני אדם, אלא חיות אדם, והם יודעים בדיוק לנגל על הנקודות הרגישות שלנו, מבצעים לוחמה פסיכולוגית גדולה על כל העם בישראל, הם מבינים את הרגישות שלנו לאנשים ולחיי אדם, ולכן הם הולכים ומנצלים את זה כדי ליצור איזשהו טריז בין המשפחות לבין הממשלה, אבל אני אומר שזה לא המציאות. כולם, ביקרתי במפקדת אלון, ששם מתכללים את כל הנושא מול משפחות החטופים. כל משפחת חטופים מקבלת את כל המעטפת, כלכלית, נפשית, חברתית, כל מה שהם צריכים. יושבים שם נציגים של כל משרדי הממשלה, שכל בעיה מיד פותרים מהבעיות הכי קטות. גם בנושא העבודה העברנו חקיקה, שבמשפחות החטופים ובני משפחות החטופים לא יוכלו לפטר אותם כתוצאה מהיעדרותם מהעבודה. ולכן תדעי שכל מדינת ישראל, כל משרדי הממשלה, כולם רתוקים לנושא הזה ורוצים לעשות את הכל כדי להקל מעליהם.
בוא נעשה רגע מעבר חד ונדבר על מה שקורה בשוק העבודה. עשרות אלפים שיצאו לחל"ת, נתונים שאתם מפרסמים על ירידה בפרסום מודעות הדרושים. באיזה ענפים מורגשת הבעיה במיוחד, ומה אתם עושים כדי לנסות לייצב את המשק? אז אנחנו בעיקר, יש ענפים שאגב הביקוש שלהם נשאר אותו דבר, אבל בעיקר יש ענפים בנושא התעשייה. אגב, זה גם תלוי באזורים, כן? כן. כמובן שבדרום זה המקום שהכי הרבה ירד הביקוש לעובדים. לעומת זאת, בצפון קצת פחות, במרכז גם פחות, אבל עדיין. אנחנו מנסים באמצעות מרכזי הכוון, באמצעות צ'אטבוט שיש לנו, באמצעים אחרים, אנחנו מנסים לתווך את כל האנשים שנמצאים עכשיו בחלטים, לנסות לשים אותם במקומות אחרים. אנחנו מוכנים לתת מענק מאוד יפה שהעברנו עכשיו בחקיקה, בין 3,000 ל-6,000 שקל, למישהו שיבוא יעבוד. אני אתן דוגמה. יש מפונים של עובדים במפעלים בסדרות. כן. עכשיו, המפונים האלה שנמצאים בעוטף, מקבלים פיצוי מלא. נכון. הם יכולים לשבת במלון ולא לעבוד. אבל אני ביקרתי בכמה מפעלים בסדרות, ושם יש מפעל ביטחוני למשל. אגב, הוצאנו צווים לכמעט 700 מפעלים שתומכי מלחימה. והוצאנו עוד 500 צווים, היתרים למפעלים חיוניים שנמצאים בתשתיות של בקשות של משרדי הממשלה. יכול לשבת אדם במלון בירושלים או במלון באילת ולא לבוא לעבודה. ויקבל את מלוא כספו. באנו וראינו את זה, וראינו שהמפעל הביטחוני שאני מדבר איתך עליו, גייס 50% מהעובדים שהסכימו לבוא על אף שהם נמצאים במלונות. כן. הוא מספק להם המסדרות לירושלים בבוקר, מחזיר אותם אחר הצהריים. באתי ואמרתי, האנשים האלה שמבחינתי, מה שהם עושים זה ציונות. ממש ככה. ורוצים לחזור חזרה לחיים נורמטיביים, לשגרה, כדי באמת קצת להשתחרר מהמראות שהם ראו, מגיע להם איזשהו פיצוי. ואז לחצנו, והיום האנשים האלה יקבלו בין 3,000 ל-6,000 שקל באמצעות הביטוח הלאומי, ישירות לחשבון הבנק שלהם, לא דרך המעביד, ישירות לחשבון הבנק שלהם, כתמריץ על כך שהם באו. השר בן צור, אנחנו יודעים שהסוגיה הכלכלית הולכת להפוך להיות יותר ויותר בוערת. הדברים הטובים האלה שאתה מספר עליהם הרי עולים הרבה מאוד כסף. בשבוע הבא הממשלה תצטרך לאשר החלטה על כיסוץ בכספים הקואליציוניים, ובנק ישראל אומר, המתווה שגיבשו במשרד האוצר הוא לא מספיק, היה ראוי לקצץ יותר בכספים הקואליציוניים של השנה, היה ראוי להודיע שמקצצים כבר עכשיו את הכספים הקואליציוניים של השנה הבאה. אולי אתם בש"ס תירתמו ותגידו שאתם מוותרים על יותר ממה שדרשו מכם? אנחנו סומכים על שר האוצר שידע להביא את הכספים הנדרשים והנצרכים לטובת הדברים האלה. עוד יעברו הרבה מים בים עד ההחלטה שתבוא בשבוע הבא. מדובר על שתי קופסאות, קופסה אחת לקופסה האזרחית של 13.5 מיליארד ש"ח והקופסה הביטחונית של 22 מיליארד ש"ח, וזה רק עד סוף שנת הכספים הנוכחית, זאת אומרת חודש וחצי. מדינת ישראל הולכת להוציא את הכספים האלה. המקורות של הכספים האלה, ממילא, אני לא מאמין שבתקופה הקצרה הזאת, מישהו בכלל יוכל לנצל איזשהו סוג של כספים קואליציוניים. אבל עכשיו תפרידו. אבל אתה לא חושב, סליחה שאני קוטעת אותך, שראוי גם לשדר מסר ערכי לציבור? לבוא ולומר, אנחנו לא נתעסק בימים האלה במטרות סקטוריאליות צרות, ואנחנו לא נדאג לציבור כזה או אחר שאולי הוא זה שבחר בנו, אנחנו נרתם ונרתום גם את כספי מדינת ישראל אך ורק למטרות המלחמה, גם אם זה אומר שנאכזב את הבייס שלנו. לא, זה לא קשור לבייס. יש שני סוגים של כספים קואליציוניים. יש כספים קואליציוניים שאמורים להיות בבסיס התקציב, וזה למשל שכר המורים. שכר המורים, רשתות החינוך החרדיות, החליטו והסכימו לעבור לתבנית של אופק חדש. הם עברו לתבנית אופק חדש, עם כל המשתמע מכך, עם כל שעות העבודה הנוספות ועם כל הדברים שנמצאים. אי אפשר לבוא היום ולהגיד, אחרי שהמערכות הסתנכרנו לטובת הדבר הזה, לבוא לגד, רבתי, אתם לא תקבלו עכשיו משכורת של אופק חדש. מה עם ההגדלה של קצבאות האברך? של אופק חדש. אני לא דיברתי על זה. שמעת אותי מדבר על זה? לא, אני שואלת על זה. נראה לי שזה לא יקרה. בסדר? על זה לא, על זה לא, על זה לא תיפול הממשלה, זה ברור. גם על הדברים אחרים. ועל שכר המורים היא תיפול? היא לא תיפול באף מקרה, היא לא תיפול. אני רק אומר שיש הבדל בין שכר שאנשים צריכים לקבל, והתחייבויות שאנשים קיבלו לשכר, הם לא שונים מכל מישהו אחר. הם גם חלקם מגויסים, גם חלקם מתנדבים. אנחנו רואים את הפעילות של הציבור החרדי בצורה יוצאת מן הכלל בכל השטחים. אם זה עובדי זקה. רואים באמת התגייסות נהדרת בפן האזרחי, גם של הציבור החרדי. השר יואב בן צור. אני רק רוצה עוד נקודה אחת. כן. כאחראי על הביטוח הלאומי. עשינו אתמול מעשה, וזה עכשיו יהיה בימים הקרובים.
הקצינו 65 מיליון שקלים לטובת טיפולים נפשיים של הצוותים הרפואיים והאזרחיים שהיו שם, כמו זקה. ישבתי עם האנשים שם בבארי, ראיתי אותם עובדים כאוטומט. אין לי ספק שהם יגיעו הביתה אחרי כל זה. האנשים האלה התפרקו, וכבר התפרקו לנו. הקצינו 65 מיליון ש"ח לגופים שיבואו ויתנו סעד נפשי לאותם קבוצות. אני חושב שזו פעולה חשובה. ככה הדרך היחידה שלנו, הם עובדים ללא שכר, הם מתנדבים. חשוב מאוד לטפל ולסייע לאנשים האלה שעושים עבודת קודש. השר יואב בן צור, תודה רבה. תודה רבה לכם. וחוזרים לאופקים, העיר שחוותה טלטלה קשה. אלייך יפעת גליק. כן, שלום ליאל, אנחנו בעיר אופקים עכשיו עם גל אלפסי. שלום לך גל. שלום לך. ולך יש חנות בתוך העיר, אתה בעל עסק. נכון, הסטוק. הסטוק? מה אתם מוכרים שם? כלי בית, ניקיון, חורף. אומר השר בן צור באולפן עכשיו, לליאל קייזר, אנחנו נותנים מעטפת כלכלית. האם אתה מרגיש שיש לך מעטפת כלכלית, או איך זה נראה מהצד שלך? אני סומך עליו שהוא ידאג לכל העסקים הקטנים שלא יקרסו, כי מצב מאוד בעייתי היום בשוק. מה זה אומר מצב בעייתי בשוק? מה קורה אצלך בעסק? לקוחות מפחדים לצאת מהבית, פחות קונים, יותר חושבים קדימה מאשר על לעצב את הבית, או יותר חושבים על לשרוד מאשר לקנות כל מיני משחקים ודברים שהם פחות רלוונטיים. אתה סגרת את העסק או שהוא נשאר פתוח מ-day one? אני בימים הראשונים סגרתי את העסק, לא פתחתי. אחרי כמה ימים הרבה לקוחות התקשרו, רצו מנורות חירום, מתנים ניידים, כל מיני דברים שחייבים. אז פתחתי לשעה, שעתיים ביום רק בשביל לשרת אותם, ואחרי איזה שבועיים כאילו נפתח, אבל גם לא לצמיתות, כאילו נפתח לשעות קטנות כאלה. כי אם אתה מסתכל על זה מבחינת התזרים שלך, כמה הוא פחת? הוא פחת. יש ירידה משמעותית, אנשים פחות יוצאים, פחות קונים. כמה חמצן יש לך עוד להחזיק ככה את העסק? נשתדל שיהיה כמה שיותר. לא יותר מדי, אבל נשתדל לשרוד. העיקר שנעבור את התקופה ואת המלחמה הזאת, והחיילים יחזרו בשלום, זה יותר חשוב. לך יש עובדים בעסק? כן. כן, כמה עובדים? בעיקרון שש, אבל צמצמתי עובדים. אני לא יכול שכולם... כן, צמצמת עובדים בעקבות בעצם המלחמה והמצב. כן. תודה רבה לך, גל. תודה לך. תודה רבה. ליאל, אנחנו אלייך. תודה, יפעת. תכף נחזור אליכם לאופקים, אבל עוד קודם אנחנו רוצים להתעסק קצת במתווה הפיצוי שאושר אתמול, מתווה קצת יותר מרחיב ליישובים שנמצאים מעבר לטווח של 7 קילומטר מהעוטף, אבל מהצד השני לא נמצאים במרכז הארץ ויקבלו פיצוי גדול יותר. דנה ירקצי, שלום. גם המתווה הזה מעורר כעס. נכון, אפשר לומר שיש מעין ויכוח של גרסאות בין המועצות האזוריות לבין שר האוצר. היום יו"ר מרכז המועצות האזוריות שולח מכתב חריף לשר האוצר, דורש ממנו להתייחס לכל היישובים במועצות האזוריות ולהכליל את כולם למתווה. כלומר, במועצה האזורית למשל אשכול יש 3 יישובים שלא נכנסים לכלל הפיצויים שמציעים המדינה. אנחנו מדברים על גבולות, אנחנו מדברים על צאלים ועוד יישוב נוסף, שזה כאילו מבחינת גבולות הוא נמצא קצת הרחק ממה שהגדירו בממשלה. ואז שר האוצר היום מוציא הודעה, בואו נבהיר את הפייק ניוז שיש ברשת ובכלל בפרסומים, כך הוא טוען ואומר, דיברתי עם גדי ירקוני, גדי ירקוני הרי בוועדת כספים אמר שהוא מתכוון לישון במכונית שלו עד אשר במשרד האוצר יבצעו את התיקונים, והוא בא ואומר, כל הפיצויים, כלומר גם הפינויים, גם הפיצויים העקיפים והישירים, הם יינתנו לשלושת היישובים הללו. הדבר היחיד שלא יינתן זה ההטבות במס שבמשרד האוצר נותנים לכל אותם יישובים. הוא אומר, זה לא חלק מהתוכנית שאושרה במשרד האוצר, זה תוכנית אחרת
לגמרי, אבל כן. עדיין אומרים במועצות האזוריות, כמו שאתה לא מחלק את אשקלון לאשקלון מערב ואשקלון דרום, אז מן הראוי שכל היישובים בכל, בכל המועצה יהיו כלולים בכך, ובזה ממשיך המאבק של המועצות האזוריות מול שר האוצר. כן, דנה קצי, תודה. ונגיד, יש גם את ראשון לציון וערים אחרות שטוענות שבכלל גם הן צריכות להיות במתווה הזה, כי יש הרבה מאוד התראות אצלם ביישובים. איכשהו במשרד האוצר לא מצליחים לרצות אף אחד בימים האלה. תודה, דנה. תודה, ליאל. ואנחנו חוזרים לאופקים. אליי, חיפת גליק. כן, ליאל, אז אנחנו באופקים, ולצידנו נמצאת שוש ביליה, תושבת אופקים. שלום, שוש. היי, שלום. שלום לך. אני לא רוצה לשאול אותך מה שלומך בימים האלה, אבל אם שואלים אותך מה את עונה? טוב, כמה שאפשר. טוב, כמה שאפשר. כן. למה? כי זה קשה. כאילו, אני לא רוצה גם... אנשים ממש מנסים לעודד אותי, אבל אני לא יכולה גם לסדר מה אני מרגישה. את חזרת הביתה מאז השבעה באוקטובר? לבית שלנו לא, אבל חזרתי לאופקים. אני אצל אמא עם הילדים. והיא עוזרת לך? כן. את אצל אמא עם הילדים כי בעצם את איבדת את... את בעלי. את בעלי. בעלי נרצח בשביל אוקטובר. הוא הציל את כולנו בעצם. כן, ולילדים שלי מאוד קשה לחזור הביתה. הם לא רוצים לחזור בלי אבא. אז כן, הם מפחדים מאוד. איך זה קרה? אנחנו גרים ליד חמותי, שתי בתים ממנה. שבת אחרי הזקות הבת שלי בכתה, ויצאנו, היא רצתה ללכת לחמותי, לסבתא. אז יצאנו לסבתא, ובעצם היינו שם כולנו, גיסי עם הילדים שלו, חמותי, ואנחנו, אני בעלי וילדים שלנו. והתחלנו לשמוע יריות, ומהר מאוד הבנו, בעלי הבין שזה מחבלים, הוא הכניס אותנו הביתה, העלה אותנו לקומה השנייה, וראינו אותם מגיעים, נכנסו לתוך הבית, הוא הבריח אותנו מהחלון, נשאר... בעלך הבריח את כל המשפחה מהחלון? כל המשפחה מהחלון, הוא היחיד שתפקד. הוא היחיד שתפקד, והיה ממש... היה לו קור רוח. הוא צריך להגיד לי לצאת מהחלון, כי כל השאר כפו, ולא, גיסי צעק לא לצאת כי היו יריות בחוץ. אז הוא הברח אותנו דרך החלון, אמר לצאת, אני רצתי ראשונה. הוא שמר על הדלת בבית עם מוט ברזל, אמר שהוא יתעמת איתם שהם יעלו למעלה, כי הם היו כבר בקומה הראשונה ושמענו את הקולות שלהם. הם כבר היו בתוך הבית, ואני יצאתי, הוא נשאר האחרון, נשאר לשמור ולראות, לוודא שכולם יוצאים, שכולם בסדר. וברגע שהוא יצא האחרון, אז המחבל ראה אותו וירה בו. בעצם הוא לא הספיק, ואז הסתתרנו עם הילדים בחלון, בגג של השכן, ליד. כן, והוא נרצח שם במהלך הבריכה. כן. לא פשוט לכם עכשיו? לא. לא, זה לא פשוט. אריאל היה מיוחד. אבא מדהים, וגם בעל מדהים. בן, אח. היה פשוט מיוחד, ולא דבר אחד. חוץ מהעובדה שהוא היה גיבור, שאת זה אנחנו לומדים עכשיו, מה עוד חשוב לך שידעו על אריאל? הוא אהב מאוד את הארץ. הוא היה מוכן למות בשבילה. גם... אני בטוחה שהוא שמח שהוא הציל את כל המשפחה. הוא היה בן אדם שמח מאוד. שמח, חייכן. כאילו כל מי שמכיר אותו, הוא מכיר את החיוך שלו. ואז אין לו, זה כל זמן דאג לעזור לאנשים, כאילו לא אהב את כל הפרסום וזה, הוא עשה את דברים בשקט. הוא היה בן אדם מדהים, באמת. מה ש... הוא היה אור עם שמחה. את יודעת, אנחנו כל הזמן מדברים, גם בתוכנית הזאת וגם בתוכניות אחרות, על האתגרים הרבים שעומדים בפניכם, גם האתגרים הכלכליים אפילו. מה קורה מאז אותו יום? חזרת לעבודה? לא, לא חזרתי לעבודה. הילדים עדיין לא במסגרות, לא חזרו לשגרה. אין שגרה כרגע, פה יש חצי יום, אבל גם הילדים שלי עדיין מאוד, עדיין בתוך הטראומה.
אתמול ושלשום היה לנו לילה מאוד קשה, היו בומים, אז כל בום זה לא נותן להם לישון, לא, הם לא יכולים לישון, זה מהיר אותם, הם מתחילים לפקוט, ולפעמים רוצים לראות את אבא, אז זה אחד הקשיים. זהו, אז עדיין לא חזרתי, ואין לי גם ראש, כאילו אני עסוקה ב... אני קמה כל בוקר ואני מנסה לשאוב כוחות ולראות מה אני עושה היום, כי לטווח ארוך זה מאוד קשה. שושנה ביליה, תודה ששיתפת אותנו. תודה רבה. לכם. אני משתתפת בצערך. תודה. מעומק ליבי. תודה רבה לך. תודה. ואנחנו עכשיו אלייך, מאיה רחלין, לאולפן.